זה חם מדי. ואם לא שוקע ולא עולה, זה קר. הנה, שמה, ונגע על הזבול לבטטה, עכשיו נתגן אותו. נגעת וזהו. ככה. עכשיו תומרת, לא צריך להיות עבה מדי, אני קצת דופקת. ככה. זה הכי טוב בידיים להכניס ככה. ולא לזרוק מלמעלה, זה קופץ לכם. מהצד זה יותר טוב. מהצד ככה זורק את אותו. ולא כמו צ'יפס, לא יותר מדי. לא יותר מדי. לא הוריד את הטמפרטור. ככה. והכי חשוב זה טמפרטור. עוד מעט יהיה פה יותר מתחיל חם, אז צריך להוריד את זה. איך בואו? כל פעם אני זורקת אותו בעניבה. כל פעם אני זורקת העניבה. וגם אפילו אני זורקת, הקשקשים האלה מדביק, וזה אחר כך מעניין מאוד. אוקיי.